רבותיי, אני מבקש דקה שקט. הלו, אני מבקש חצי דקה. לא. גם עכשיו אני מבקש לפתוח לשבח האכסניה. איציק, פה כל מילה חשובה. גם עכשיו אני מבקש לפתוח לשבח האכסניה. למה אני רוצה לפתור לשבח האכסניה? כי המקום שאנחנו נמצאים זה באמת אכסניה. אנחנו נמצאים במקום שנקרא חירבת חנות. חירבת חנות, המילה הראשונה זה חירבת, זה בא מ... שומעת? זה בא מחורבה. המילה השנייה זה בא מחנות. למה חנות? כי היה פה חן. חן זה מקום שחונים בו. וזה אכסניה. בערבית חן זה אכסניה. בגלל זה קוראים למכנסיים להריץ של הצ'קור. לא, זה, לקחת לי את הסיפור עכשיו. הסיפור הוא כזה... שהחן הזה היה חלק משרשרת של אכסניה.